It's okay, let's go. It's okay? Let's go. Yes. So, you go with this one. Shalom. Shalom. You go with this lady. אני יודע שהיא עברה ברכב של הצלב האדום, החמאס, והיא עברה את מעבר רפיח לצד המצרי, והיא צריכה לעבור אלינו לצד הישראלי. דיברו איתה, היא דיברה, ואנחנו ממש בקרוב מחכים לראות אותה ולפגוש אותה ולהתייחד איתה, וממש מקווים שזה רק פתיח לשחרור של כל שאר החטופים, שזה יותר חשוב והכי חשוב עוד יותר מהשחרור שלהם. אנחנו מקווים שזה רק פתח והמשך.